ערן, מה זכינו? טוב, בוא נתחיל. טוב, בחסדי השם אנחנו ממשיכים את השיעור שהתחלנו אותו שבוע שעבר. שבוע שעבר היה שיעור רגיל, אני לא יודע למה לא כולם הופיעו, אבל מי שהופיע, הופיע. מי שלא יכול להשלים את השיעור הזה, מאימת המועד, בדיוק. אבל אנחנו עשינו שבוע שעבר שיעור, ודיברנו על כמה גלגולים אדם יורד לעולם הזה. הבאנו שלוש שמועות ברבנו הארי, ושלושת השמועות גם בזוהר, גם ברבנו הארי, ויתר המקובלים. אנחנו אף פעם לא מזכירים את כל המקובלים, כי אנחנו תמיד מיישרים אורחותינו ודרכנו לפי הארי שבחבורה, ולכן אנחנו תמיד הולכים כמו רבנו הארי, והזוהר הקדוש. ובזוהר הקדוש וגם בשאר הגלגולים כותב המערכו וגם רבי שמעון בר יוחאי שיש לנו שלוש גלגולים. ושלושת הגלגולים, השלושה גלגולים ושלושת הגלגולים האלה אנחנו מוצאים אותם בפסוק, אין כל אלה, יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. ולכאורה במקום אחר אנחנו מוצאים שהם ארבעה גלגולים ולא שלושה גלגולים. שהרי סוף סוף מבאר, אין כל אלה, יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. עם גבר זה אחד שהוא כבר היה בעולם. אז יש גבר. ועוד פעמיים שלוש, אז זה כבר ארבע גלגולים. אז אם יש ארבעה גלגולים, איך פעם אחת אנחנו מוצאים שלושה גלגולים? אז זה ארבעה או שלושה. וגם הם קראו על זה את הפסוק על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. לכאורה זה תימה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לכאורה זה תימה, למה? כי סוף סוף, כתוב על שלושה פשעי ישראל, משמע שלושה גלגולים, ועל ארבעה, גלגול רביעי, לא אשיבנו. אז למאן דאמר שיש שלושה גלגולים, הפסוק יצא מתוק, יצא יפה, על שלושה ועל ארבעה לא אשיבנו. אבל למאן דאמר שיש ארבעה גלגולים, איך אתה תפרש את הפסוק הזה? הרי על ארבעה לא אשיבנו. אז אני ביארתי שככה צריך לקרוא את הפסוק, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה. יותר מזה לא אשיבנו. אז חתכנו את הפסוק, קצת עשינו ניתוח פלסטיק לפסוק, וביארנו בפסוק שזה על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה. על אלה אני משיב ועל, ויותר לא אשיבנו. אז בין שתאמר שיש שלושה גלגולים, בין שתאמר ארבעה גלגולים, יש לנו בזה מקורות מהזוהר, וכבר דיברנו על זה שבוע שעבר. מה שמעניין, שסוף סוף, אם אחרי שלושה או ארבעה גלגולים הוא לא תיקן את עצמו, אז כל החלק של כל החלק של הטוב שיש בו הולך לילדים שלו או לאנשים משורש נשמתו. אם הוא ישאיר ילדים טובים, ילדים הגונים, כל החלק הטוב בנפש שהיא הולכת אליהם, ופתאום הם מקבלים התעלות, הם מתעלים כי הם מקבלים עוד חלקים בנפש. ככל שלבן אדם יש חלק יותר בנפש, הנפש שלו יותר חזקה, אז הוא יותר מצליח לעשות חיל בקדושה. אז הילדים שלו מקבלים את החלק הטוב של האבא, אם אין לו ילדים, אז אנשים מהשורש נשמה שלו, וכל הנפש ההיא נחרטת לקליפות. על זה נאמר, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אי כתוב לבלתי ידח ממנו נידח, זה על החלק שהולך לילדים שלו, על החלק שהולך לאנשים משורש נשמתו. על החלק הזה נאמר בלתי ידח ממנו נידח, כי כל נשמה היא חלק אלוה ממעל, וכל נשמה יש בה חלקים טובים. רק כל החלקים הרעים הם נידחים לקליפות, נידחים לסטרא אחרא, עליו נאמר והחרטתי ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אף פעם לא שמענו דבר כזה, נחרטה הרוח ההיא. אף פעם לא שמענו נחרטה הנשמה ההיא. גם לא שמענו אף פעם תיקון הרוח. יש תיקון הגשם, אבל לא תיקון הרוח. אין דבר כזה. כל זה תמיד נתתי פניי בנפש ההיא, והחרטתי את הנפש ההיא, ונחרטה הנפש ההיא, תיקון הנפש. הכל זה על הנפש, אף פעם לא על הרוח והנשמה, כי כמובן רוח ונשמה הם חלקים גבוהים, והם עולים למעלה, ואי אפשר לפגום בהם. אבל הנפש, אי אפשר לפגום בהם באופן בלתי הפיך. אבל הנפש אפשר, ועל ידי זה הסברנו שבן אדם נחרט, חלק הרע שלו נחרט לקליפות, וחלק הטוב הולך לילדים או לאנשים משורש נשמתו. ככה מובא בזוהר ויתרו, צדיק א' עמוד ב', פוקד אבון אבות על בנים, על שלישים ועל רביעים. והסברנו, פוקד אבון אבות זה הגלגול הראשון שהוא האבא, על בנים ועל שלישים. זאת אומרת, כל המציאות שלך היום בעולם הזה, היא לפי מה שהיה איתך גלגול קודם ולפני שתי גלגולים ולפני שלוש גלגולים, שלושה גלגולים. אז כל המציאות שלך עכשיו, בן אדם, מוצאים לו את המחלה בר מינן. אתה חושב זה סתם? זה לא סתם בגלל שהוא גר בחיפה והיה שם קרינה יותר מדי בגלל הזה, אז עכשיו זה הבעיה. הכל מגולגל ומסובב מהקדוש ברוך הוא מהשמיים. ממה זה מסובב? מאבון על הגלגולים קודמים שלו. ולכן פוקד אבון אבות, על מה? את מי הוא פוקד?
על שלישים ועל רביעים, גלגול שלישי שלך, אתה תאכל את מה שבישלת, גלגול ראשון שלך. שלא תחשוב שככה העולם הפקרות, מתת, זהו, נשכח. לא, אתה חוזר עוד הפעם, וכל המציאות שלך, וכל המצב שלך, עכשיו, כל מי שיושב בשיעור הזה, וכל מי ששומע את השיעור הזה, המצב שלו עכשיו, זה בדיוק לפי מה שהיה לו גלגולים קודמים. ככה עושים לו סגירת חשבונות, מה שנקרא. אז זה מה שאומר הפסוק, פוקד עוון אבות על בנים, אז כל הגלגולים האחרונים נקראים בנים, שלישים ועל רביעים, אז יש לנו פה גם גלגול שלישי וגם גלגול רביעי. וככה מביא הזוהר שמה, ואני לא רוצה לחזור על הלשונות, כי קראתי אותם שבוע שעבר, ולכאורה זה תימה, כי במקום אחר בזוהר מובא שהגלגולים זה עד אלף דור ויותר. אז איך זה יכול להיות? שנאמר, פוקד עוון אבות על בנים על שלישים, על רביעים לשונאי. דווקא מי שאני שונא אותו מתגלגל ארבע פעמים, אבל מי שאני אוהב אותו עושה חסד לאלפים, חוזר לעולם הזה אלף פעם ויותר. אז הנה שלוש שמועות, שמועה אחת שלושה גלגולים, שמועה שנייה ארבעה גלגולים, שמועה שלישית אלף גלגולים ויותר. איך זה יכול להיות? איך מסתדר? אז ביארנו שבוע שעבר, ואני חוזר רק בסיכום לפני שאני ממשיך את השיעור של היום, לטובת אלה שלא היו, ליישר איתם קו. שלוש גלגולים, זה מה שהגלגולים האמיתיים של הבן אדם. הוא יורד לפה שלושה גלגולים, וזהו, והוא יש לו זמן, הוא מתקן אותם. עכשיו, ארבעה גלגולים זה כנראה כשאנחנו מונים אותו יחד עם היותו בתוך אדם הראשון. שגם זה נקרא גלגול. כשהוא היה, כל הנשמות של כולם היו בתוך אדם הראשון, אז לכולם זה ארבעה גלגולים. לא. יש נשמות מהאדם הראשון שנשארו אצלו, יש נשמות שהוא הנחיל לילדים שלו, קין אבל, ויש נשמות שהם נפלו לקליפות. ולכן, כל הנשמות שהחזיק אותם אדם הראשון בתוך הגוף שלו, זה לא נקרא, זה לא סופרים. אז מה שאני אומר, אני לא רציתי כבר שבוע שעבר, כיוון שלפני שבועיים הרגשתי שעליתי יותר מדי בשיעור הזה, ושמעתי את תלונות בני ישראל עליי, אשר הם המלינים עליי, אז אמרתי, אני לא אכנס יותר מדי לפלפולים, אז אני מסביר בגדול. כשיצא הספר, תוכלו לראות דברים הרבה יותר מורכבים, בקריאה, כי בקריאה זה יותר קל, כי אתה יכול לחזור כמה פעמים, וגם בקצב שלך, בהבנה שלך, בהנחה שיש הבנה. אבל בהבנה שלך ובקצב שלך, אז אתה יכול להבין את הדברים. בכל מקרה, אם מונים את זה מהאדם הראשון, אז חוץ מהשלושה גלגולים שלך, יש לך עוד גלגול, נכון? יופי, ואם לא מונים את זה, אז זה שלושה גלגולים. איי, ומה שאמרנו, אלף גלגולים, זה מי שבאמת לא התחיל לתקן את עצמו, אפילו באחד משלושת הגלגולים, אז יש לו רק שלושה גלגולים. אבל אם באחד משלושת הגלגולים הוא התחיל לתקן את עצמו קצת, נכנס לישיבה, שמר את העיניים, התחיל להניח תפילין, התחיל לשמור שבת, קצת באחד מהגלגולים האלה, אז הוא מקבל טיקט, unlimited tickets. זה לא חופשי חודשי. כל הזמן מחזירים אותו פה, כל הזמן מחזירים אותו לעולם הזה עד שיגמור את התיקון שלו. ממילא תבינו גם את הפסוק, איזה יפה זה יוצא. הוא פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל רביעים, למי? לשונאי, מי ששונא אותי, שלא התחיל לתקן את עצמו בכלל. אחד כזה ששונא אותי, שלא רוצה לתקן את עצמו, שלישים, רביעים, ונגמר. אבל עושה חסד לאלפים, למי? לאוהביי ושומרי מצוותיי. אם הוא התחיל באחד מהגלגולים האלה לתקן, לאהוב אותי, לשמור את המצוות שלי, אז גם אם הוא לא תיקן את עצמו ב-100%, אני אטפל בו ואני אדאג לכך שהוא יבוא לתיקונו ומגלגל אותו עד אלף דור. לכן תדעו שיש פה אנשים שנמצאים בעולם הזה כבר המון המון דורות, המון המון דורות. עכשיו זה לא הוא מת, מתגלגל, מת, מתגלגל, מת, מתגלגל, מת, מתגלגל. יכול להיות מת, יחכו איתו לדור אחר. מחכים 3-4-5 דורות ואז הוא מתגלגל. כל אחד לפי החוכמה העליונה שיודעת לאן הוא צריך להתגלגל. אז אם אתה לפעמים מרגיש שזה קשר מיוחד לרבי מאיר בעל הנס, או איזה קשר מיוחד לבית ראשון, אתה כמעט קרוב לוודאי שכנראה אתה היית שם. זאת אומרת, יש לפעמים כשאתה קורא קשר מיוחד לדוד המלך, קשר מיוחד ל... אני יודע מה, לבלק בן בעור, בלק בן ציפור. אני לא יודע, כל אחד והקשר המיוחד שלו. אם אתה מרגיש שזה איזה מיוחדות לאיזה דמות, לאיזה זמן, לאיזה תקופה, יש דברים בגו. זה לא סתם הדבקות והקשר הזה.
כמובן שיש דברים בגו. בכל מקרה, חוץ מזה שהזכרנו את זה, וזה מה שכתב שם הזוהר, וזה כמובן בזוהר חדש קוף למדה לדמות ב', שהזוהר כותב, חזה דלה אצלח, רואה הקדוש ברוך הוא שלא מצליח האדם לתקן את עצמו, נטץ את הבית, עוד הפעם את הבנה ואת עצה וירגיף בקוף אחר, וכל זה מדובר שהוא התחיל לתקן את עצמו. ואז ממילא יש לו כמה וכמה דורות, הוא יכול להישאר פה. רק מה? עכשיו ישבנו את שלושת השמועות, שלושה, ארבעה או אלף גלגול ויותר. ישבנו את זה. רק מה? לא ברור כל כך שאדם יורד כל כולו. ועד רבה, ברור לנו שהוא לא יורד כל כולו, רק החלק המקולקל הוא זה שיורד לעולם הזה, והחלקים המתוקנים נשארים למעלה. וביארנו שזה מה שאומר אלישע הנביא לאליהו, מה הוא אומר לו, ויאמר אלישע, והנה פי שניים ברוחך אליי, נדב ואביהו התעברו בפנחס. וזה שהם התעברו בפנחס, זה לא אומר שבגלל שהם התעברו בו, זה הנשמות העיקריות של נדב ואביהו. הרי ודאי שהם התחילו לתקן את עצמם, הם היו קדושים יותר ממשה ואהרון, אז הזכרנו שבוע שעבר שחלקים שלא מתוקנים בנדב ואביהו, נכנסו בפנחס ואליהו. ואחר כך שפנחס ואליהו, החלקים הלא מתוקנים של נדב ואביהו נכנסו, אליהו לא הצליח לתקן את כולם, ואלישע ברוח קודשו חזה בזה, והבין את זה, ויותר מזה, היה כל כך רצה את אותם נשמות שאליהו לא תיקן, שהוא אמר, אני רוצה, יהי נא, נא ראשי תיבות נדב אביהו, פי שניים אליי, שני אחים שנכנסו בך ולא הספקת לגמור את התיקון שלהם, תביא אותם לי. ולכן הוא מביא לו אותם, והם מתעברים בו. תראו מה זה, זה היה ברצון של אליהו הנביא, לשלוח את הנשמות האלה אליהם, אלישע. יופי, עד כאן ביארנו, וזה ביארנו את כל זה באורך ורוחב בשבוע שעבר, והזכרנו שהשבוע אנחנו נתחיל בעוד עניין. מה העניין שרצינו להסביר? אמרנו יש שלושה, ארבעה או אלף גלגולים, ובאחד משלושת הגלגולים, או ארבעת הגלגולים, שהוא לא התחיל לתקן את עצמו, אמרנו שכאן באופן כזה, אם הוא לא תיקן את עצמו, הוא נחרט. הזכרתי את זה כבר היום, אתם צריכים לתפוס כבר. יופי, נחרט. אבל הזוהר כותב שאם אבא שלו היה צדיק, ותכף אני אקרא לכם את הזוהר החדש נונחת עמוד א', אם אבא שלו היה צדיק, אפילו אם הוא לא התחיל לתקן את עצמו, בזכות האבא הצדיק, הילד חוזר גם פה לגלגולים בלי סוף עד שהוא מתקן את עצמו. פלא פלאים. אז קודם כל צריך להבין איך יכול להיות שאבא צדיק קיבל ילד רשע. אז עם הדור הזה זה לא פלא. עם הדור הזה לפעמים אדם יכול לעשות כל מה שהוא רוצה ויוצא ילדים שורש פורי ראש ולענה. לפעמים הוא משתדל עליו ומתפלל עליו ועושה כל מה שהזכרתי בדיסק מספר 19 איך להביא ילדים לעולם. ושם ביארתי באורך וברוחב כמה התקדשות והזדקחות ואחרי חצות לילה ושבת ולפעמים אדם עושה את הכל, אבל בחירה של בן אדם זה עדיין בחירה. ואחד כזה שקיבל ילד כזה אומר את הגמרא מסכת ברכות דף זין, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. על גוג ומגוג כתוב למה רק שוגעים ולאומיג מגוריק והתנצמו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו, לא כתוב מרבות שרי, אבל לעומת זאת כשאבשלום בורח רודף אחרי דוד לאורגו, כתוב שמה, מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו, אדוני מרבות שרי רבים קמים עליי, אמר מרבות שרי, על גוג ומגוג לא אמר מרבות שרי, לכן קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אדם שיצא לו כזה ילד, אז בהנחה שהוא הקפיד בכל מה שאמרתי, אם הוא לא הקפיד בכל מה שאמרתי, אז קרוב לוודאי שיצא לו ילד קשה, אם הוא לא הקפיד. זה ודאי, אם זה היה לפני חצות לילה ועוד יום חול, הילד הזה מהקליפות, פשוט. ואם זה היה באור יום, הילד הזה כולו קליפה, וכל יסורים במחלות ירדפו אחריו כל החיים שלו. אם עשו את זה לאור היום, אפילו החדר היה חשוך, כמה פעמים דיברתי על זה בשיעורים. אפילו החדר היה חשוך, אבל זה היה באור יום, והתעברה, ילד הזה כל ימיו יסורים. וכמו שחלקיהו עשה את ירמיהו הנביא ביום, אז ירמיהו כל החיים שלו מיילל ומתלונן על ההור היום אשר הודיעו לאבא שלי יש לך בן וכל מה שהוא כותב שם, היום ונורא. זה צריך אדם כל הזמן להתפלל לקדוש ברוך הוא לזכות לעשות את המצווה כמו שצריך. אמרתי את זה פעם לאיזה תלמיד חכם, הוא אומר לי אני לא מהמקובלים, אנחנו לפעמים זורמים. תזרום, אחרי זה תראה איזה נחל יזרום לך בבית, זה חמור מאוד. לפעמים אדם, אתה רואה את בן אדם, אתה שואל אותו, שאלתי אותו, מה המצווה שאתה אוהב? אביך במאי אבא זהיר.
מצוות לולב, מצוות אתרוג, מצוות תפילין. לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה שואל אותו, איך נהיית ככה? הוא אומר לי, מצוות עונתה לא יגרע. זה מה שהוא אוהב. זה אתה רואה שזה קליפות, מולו מה אנחנו יכולים לעשות? במקום ששאלו את החכם יעקב יוסף, אבא של הרב עובדיה, שאלו אותו, במה היית זהיר? איך זכית לבן כזה? אמר להם, הייתי רוקד בשמחת תורה. היה מורים מפה בבית כנסת אלדד, בבית ישראל, שמזכיל לאלדד, שהוא היה רוקד איתו על הכתפיים שלו חכם עובדיה, כשהוא היה ילד קטן היה חכם עובדיה, והיה רבי יעקב, אבא של הרב עובדיה, מרקיד אותו על הכתפיים ורוקד איתו. מזה זכה להיות הרב עובדיה, ראה מה זה כבוד של תורה, ראה מה זה חכמים. גם הרב עובדיה חי בתקופה אחרת, הוא ראה זיו של תורה, מי שהיה רואה את רבי אפרים כהן למראה פניו תרעד הארץ, רבי עובדיה עדיה, השכיל עבדי, הרב ניסים נחום היה פה, הרב כל הרבנים, הרב צדקה, הרב עדס, כולם היו פה. אז היית רואה רבנים, היית רואה מלאכי השרת. וואי, היום. אז זה מה שהיה רבותיי, אז הוא זכה, בכל מקרה, איך יכול להיות שבן אדם צדיק מקבל ילד רע, או שהוא באמת לא שמר על מה שאמרתי לשמור, או שהוא כן שמר, אבל מה אפשר לעשות? זה רצון השם. הילד הזה התחבר עם אנשים רעים, התחבר עם ילדים רעים, וככה יצא וככה עלה בגורל שלו, ולכן היה צריך הרבה תפילות על הילדים. גם, יכול להיות, בכל מקרה, עשיית הדשמיה הכי גדולה שנותנים לילד הזה להשלים את עצמו. הרי זה בן של צדיק, הצדיק משך אותו. אז כיוון שהוא בן של צדיק, אז ממילא, גם אם הוא לא התחיל לתקן את עצמו באחד משלושת הגלגולים, כיוון שהוא זכה, כנראה היה לו איזה זכות ליפול בזרע של הצדיק. אז כיוון שהוא זכה להיות הבן של הצדיק, הכבוד של הצדיק לכבודו השם יגלגל את הילד שלו אין סוף דורות, עד כדי כך, כדי שהוא יתקן את עצמו. הבנתם את זה? וכך כותב הזוהר החדש נלכת עמוד א', אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו אדוני, אם ישאר לו בין, ישאר לו בין דאזיל באור חוי דקודשה בריחו ויתעסק באור הייתה אפיקלון מרעה, השם יציל את הבן שלו מרעות. אז אם אתה רוצה שהבן שלך יהיה צדיק, אתה תלמד תורה, אז מהזכות של התורה שלך יצילו את הבנים שלך. וזה שיש מציאות כזאת שהבן מתקן נשמה של האבא, זה אנחנו מכירים. אבל פה החידוש שהאבא יכול לתקן נשמה של הבן. עכשיו, הבן שמתקן נשמה של האבא, איך הוא עושה את זה? אפילו אם האבא נפטר כבר. כי אומרת הגמרא בסנהדרין קוף ד' בר עקר עד האבוע. הבן זה רגל של האבא שלו. אבא ואמא שלו, בשעה שעשו אותו, מביאים לו חלוקה דרבנן. זה מה שנקרא צלם. הנשמה היא רוחנית מדי, הגוף גשמי מדי, אז מה שקורה צריך להביא משהו בין לבין. נכון? הקיר הוא קיר, התמונה זה תמונה, אי אפשר לחבר קיר בלי תמונה, צריך מסמר או דבק. הנשמה, כיוון שהיא כל כך רוחנית, לא יכולה להיכנס בגוף כל כך קשמי. וכמו שהזכרתי הרבה פעמים בשם הגרא, שהוא כותב, אין דבר יותר רוחני בעולם מנשמה של יהודי, אין דבר יותר גשמי בעולם מאשר גוף של בן אדם. אז ממילא הם לא יכולים להתחבר ביחד. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אלביש את הנשמה בחלוקה דרבנן, מה שנקרא בלשון של המקובלים הרבה פעמים תמצאו, צלם. כל העבודה של הבן אדם זה תיקון הצלם, לא תיקון הנשמה, כי הנשמה היא מתוקנת, היא עליונה, היא חלק מהקדוש ברוך הוא מלמעלה. אלא כל התיקון של הבן אדם זה החליפה הזאת, זה התיקון שלו. מספר של הניצוצות שיש על החליפה הזאת לתקן, זה המספר של ימי חייו. אז אם הוא צריך לתקן מיליון ניצוצות, הוא יחיה מיליון ימים מיום היוולדו ויפטר לבית עולמו. וכשהוא יוצא מהעולם הזה, הוא מתלבש באותו צלם שהוא תפר לעצמו. בגן עדן תחתון, הוא הולך להיראות בדיוק כמו שהוא נפטר. זאת אומרת, כשאתה תיפטר לבית עולמך, אתה לא תראה את חכם עובדיה שהוא היה צעיר פה בבוחרים, עם הכובע חצי לצד כזה, ויושב מחייך לך. אתה תראה אותו כמו שהוא נפטר, כזה זקן, ככה הוא יהיה. וכל אחד לפי איך שהוא נפטר ביום פטירתו, ככה הוא נתפס, וככה הוא יראה נצח נצחים. כשהוא יוצא מהגוף, הוא נראה בדיוק אותו דבר. כך כותב הזוהר פרשת שמות דף י' ב'. ולפי זה, אני רציתי להביא רמז לזה, מקרח.
מים, אתה יכול לקחת מים בכלי בצורת לב או כוכב או כלי עגול או מרובע, להקפיא אותם. אחרי שהקפאת, אתה מוציא את הכלי, המים קיבלו את הצורה של הכלי. הנשמה אין לה צורה. אבל ברגע שהיא יושבת בכלי של הקלסטר פנים שלך כל כך הרבה שנים, כשמקלפים את הכלי, הנשמה מקבלת את, את התמונה של הפרצוף שלך, בדיוק אותה צורה. ולכן לפי זה, גן עדן תחתון, כולנו נראה אותו דבר. אז יהיה קל לדעת מי זה מי. אתה רואה, בדיוק, זה אותו בן אדם. אני לא בטוח אם יהיה לו את החליפה הזאת, אמא של הראשון לציון שם. אני אומר שכן, יכול להיות שכן. הבאתי בספר שלי במרכבות הגמול, שם המרכבה הראשונה מדברת על המשפט בשמיים. ושם הבאתי שמועה מפר רבי יהודה פתיה, שהוא שאל את הרוחות מה הדיינים לובשים שם בשמיים. ומהתיאור של הרוח, משמע שהדיין הולך ללבוש בגדים של הכהן הגדול. כאלה בגדים יפים ומצנפות, הוא כותב משהו יפה. אז תפארת, תפארת בעליה. אז על כל פנים, זה בגן עדן תחתון, בן אדם יראה אותו דבר. איך יהיה זוהר, לא יהיה זוהר, לפי הניצוצות שהוא תיקן. מי אלה הניצוצות? מספר הימים שלו. כמה מספר ימים הוא מקבל ואיזה ניצוצות לתקן, קלים או קשים, לפי הצלם. הצלם הזה קובעים אותו ההורים בזמן ההתקדשות. ברור? ככה זה עובד. גן עדן עליון, אין שמה, אין שמה איזה. פרצופים וכלום. עולים לגן עדן הכי העליון למעלה מהגן עדן תחתון, הכי גבוה שלו זה מדור שביעי. מדור שביעי אין שם, זה לא מדור של הרוחות, שם עץ הדעת טוב ורע. תחכו כשנגיע לגן עדן, נסביר לכם איפה נמצא עץ הדעת, שלא תלכו לאיבוד. המדריך בגן עדן. עשה לכם מדריך בדיוק, איך נראה גן עדן, לאן הולכים, מי הולך. תהיו ילדים טובים, יש ממתקים. יש ווייז. יש ווייז, כן, הנה, אנחנו עושים לכם פה עכשיו הקדמה. אז כשנגיע גן עדן שביעי בעזרת השם, אתם תראו שיש שם שתי עצים ענקיים. אתם תבינו מה מדובר על העצים, גם זה צריך להבין את הלשון של המשל, ויש שם מעלית ענקית, מלאה באורות, שבע אורות. זה לא של אלה, מהשבע צבעי הקשת של האלה, אלה לא שם בכלל, אלה יורדים לשאול תחתית. אנחנו מדברים, יש להם השבע אורות כנגד שבע ספירות של השכינה, ואז אתה מוריד את הצלם שתפרת, את החליפה שלך, יש כמו חליפת גלשן כזה עם ריצ'ראץ' מאחורה. אתה מוריד את זה, אתה נשאר כולך רק אור, ונכנס, כי אי אפשר להיכנס למעלית הזאת עם הצלם. המעלית לא מקבלת צלמים. נכנס לתוך המעלית הזאת, עולה למעלה, חייב לטבול נער דינור. אם לא טובל נער דינור, לא יכול לעלות למעלה. טובל נער דינור, כאבי תופת. למה נער דינור זה על כל המתוקים האקסטרות שאוספת לעצמך. יאללה, בוא ניקח עוד דוגיה. העוד הוגיה הזאת היא נער דינור. אתה לא צריך אותה, זה סתם תענוגי יתר. על כל התענוגי יתר שעשית, שם נער דינור דן אותך. אתה נכנס לשם, אני אומר מי שרוצה נער דינור, ברוך השם אני טובל כל יום, יכול לבוא לג'ושינסקי, למקווה שלהם, החום של המים, נער דינור. ממש נער דינור. אתה נכנס, אתה נכנס לתוך המקווה חום אימה, חום אימה. כנראה כפרת אבונות או לא יודע מה, אבל אתה נכנס שמה לנער דינור למעלה ועולה מנער דינור. עכשיו איך אתה מרגיש? איזה כיף אחרי מקווה? איך אמרו מקווה זה לא מצווה, אבל מה שמקווה עושה אף מצווה לא עושה. אז אתה מרגיש מה זה כמו התחדשות. ככה בדיוק פי 60 אתה תרגיש כשאתה תהיה בנער דינור. אתה תצא מנער דינור משהו אחר לגמרי. ואז אתה עולה למעלה, למעלה לרקיעה שלך, לגן עדן שלך. יש שם שבעה מדורים כמו למטה. אם היית מדור שלישי בגן עדן תחתון, שם אתה מדור שלישי, גן עדן עליון. זה אותו דבר. אם היית מדור רביעי, אז שם אתה רביעי, חמישי, שם אתה חמישי, ועל זה הדרך. רק מה, לא כולם מגיעים לגן עדן עליון. יש הרבה אנשים שימותו ויזכורה גן עדן תחתון. לעולם לא יעלו למדור עליון. למה? איזה עבד השם היית? מה בא? אין, מה עשית? תגיד תודה שלא שמנו אותך בשאול תחתית. אז אתה נשאר רק בגן עדן תחתון. שתבינו שהזוהר צף שואל מה ההבדל בין גן עדן עליון לגן עדן תחתון, והוא מתרץ כמו הבדל האור מהחושך. ככה הוא מבאר. זה משהו מדהים. אתה יודע מה זה אתה? הם כל שבת הם עולים למעלה לעליון. עזבו את המחוזי, עלו לעליון.
ושעולים שם על העליון, מה זה, הם חוזרים בגן עדן תחתון, במוצאי שבת, כולם מהירים, מזוכחים, מספרו לך, וואי וואי מה ראינו, וואי וואי מה היה, ואתה תתמקמק, נצח נצחים, ולא יעזור כלום, אי אפשר לעלות אותך ללמעלה. למה? לא היית עבד השם בכל הכוח שלך, אז תתקבל גן עדן תחתון. זהו, זה מה שתקבל, זהו. אז ממילא מי שבאמת רוצה את העליון, צריך הרבה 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 את כל הכוח שלו, למעט בדיבור, למעט בשינה, למעט באכילה, למעט בעולם הזה, יותר להתרכז בלימודים, יותר להתרכז בעבודת השם, יותר לשבור את המידות, אז הקדוש ברוך הוא רואה את ההשתדלות שלך, אתה עולה לגן עדן עליון, מגיע שמה בשמיים, שמי מרומים. מה, תאר לך עכשיו, מוצאים את כל היזדים על חשבון היזדים, מוציאים אותנו לנפאל, לקריבים. או, לקריבים זה שווה. או לניו זילנד, ליערות. אתה הולך לשם, אחרי זה אנחנו חוזרים לפה, ואתה מספר לכל החברים שלך מהבוכרים, וואי וואי מה ראינו שם, איזה יופי היה שם. הוא מתמקמק החבר שלך. למה אני לא באתי איתכם גם? אנס, לא היה לך, לא היית בא לשיעורים, אז לא היה לך זכות. הטעם שיגיע לגן עדן עליון, ואחרי זה ירד למטה לתחתון ויספר לחבר שלו שלעולם הוא לא יגיע לעליון, אתם יודעים מה זה? על זה חז"ל אומרים, אין אדם נכווה אלא מחופתו של חברו. הוא יהיה לו צער מאוד מאוד גדול על זה. למה? כי על זמני 70 שנה, 80 שנה, שהוא לא היה עבד השם בכל הכוח שלו, הוא הפסיד תענוגים שאין הפה יכול לשער, לא השכל לשער, לא הפה לתאר, לא האוזן לסבול. לא יכולים להבין את זה. בקיצור, יש דבר כזה ויש מציאות כזאת, שעל ידי בן אדם שזוכה לצלם טוב מההורים שלו, יהיה לו קל בחיים. לפעמים ההורים הביאו לו צלם לא טוב, כי ההורים לא התקדשו ולא הזדקחו, אז עשו לו צלם קשה מאוד, ועל זה מה שאומרת הגמרא בדף חף במסכת תענית, לך לאומן שעשה אני. שהוא אמר לו, לך לאבא שלי שעשה אותי בכזה קליפה, לכן אני כזה קליפה. אז אדם יכול לבוא בטרוניה, רגע, אז מה אני השם שאבא שלי עשה אותי בקליפה? אתה קיבלת נשמה גבוהה, איך זה עובד? שתקשיבו איך זה עובד. לוקחים כגודל הנשמה, ככה מכניסים אותה ללבוש יותר קליפה שהיא יכולה להילחם איתו. זאת אומרת, לא יביאו נשמה נמוכה שהיא בעצמה עשייה דעשייה וילבישו אותה בתוך קליפה גרועה, זה לגמרי מעביד אותו מעולם הבא. הוא בעצמו מתחתית העשייה, אין לו כוח לעשות חיל בכלל בקדושה, תלביש אותו עוד בלבוש רע, גמרת על הנשמה הזאת. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? זה הקדמת תתוו. שער הגלגולים הקדמת תתוו והמפרשים. לוקח נשמות גבוהות ויקרות מאוד ומלביש אותן דווקא בזיווגים של סיטרה אחרה. ואז זה נשמה גדולה יכולה לזכך את הלבוש הזה מאוד מאוד, ואז מה שיקרה היא תצא הרבה יותר מהירה, כי לפום צער האגרה, כגודל העבודה כך גודל השכר, ואתם תראו את זה כשאתם תצאו מהגוף את הלבוש הזה. עכשיו הלבוש הזה, כשאני אגיע לגן עדן אני אסביר לכם את כל העניין הזה של הלבוש, איך הוא נוצר, יותר קצת עניין קצת יותר מורכב, אבל זה הלבוש בגדול. עכשיו, בזכות מה הרשע שאבא שלו היה צדיק, מגלגלים אותו לעולם הזה אין ספור פעמים, בזכות שאבא היה צדיק, הזכות אבות עומדת. אז יש מציאות של בן שמתקן את האבא, אבא נפטר, והבן יכול לתקן את האבא שלו. איך זה עובד? מה שאומרת הגמרא בסנהדרין קד, בר עקרא דאבוה, בן ירך של אבא שלו, בן זה רגל של אבא שלו, ובזכות החלוק הזה, איך נוצר החלוק הזה? חלק מהנשמה של האבא, וחלק מהנשמה של האימא מתערבב ויוצרים לו את החלוק הזה. אז על ידי החלוק הזה הוא מחובר בנשמה שלו, תפתחו שער המצוות פרשת יתרו, הוא מחובר בנשמה שלו לאבא שלו. אז ממילא כל מצוות שהוא עושה חוזר לבסיס האם, הולך לאבא שלו, מקבל על זה אחוזים. אז הוא מחובר לאבא עם הנשמה שלו, ותפתחו ברבנו הארי, שזה דווקא בצלם, הנשמה, לפעמים מצינו צדיקים, שהנשמה שלהם פי 100,000 ידות מהנשמה של אבא שלהם. אתם תראו לפעמים רשעים גמורים שמולידים צדיקים גמורים, וזה פלא, מה לא ולא? מה לא ולא? אלא אתה רואה שלפעמים הקדוש ברוך הוא עושה גלגולים בארץ כדי להביא נשמות יקרות ולא רוצה להביא אותם דרך הקדושה שלא יהיה עליהם קטרוג, אז הוא מביא אותם דרך הסתרה אחרה. מי לנו גדול מאברהם אבינו, איזה נשמה אדירה הוא הייתה.
והזוהר כותב, ממי הוא בא? מטרח, ולמה שמו טרח שהרתיח את הקדוש ברוך הוא והרתיח את העולם כולו בעבודה זרה. יצרן של עבודה זרה היה. ובכל זאת תראה מה זה, מי יצא ממנו. מרגלית כזאת היא אדירה, אברהם אבינו. אז כל מה שעשה אברהם יכל לתקן את טרח, והוא תיקן את טרח בסוף. אתה תבוא אל אבותיך, תיקבד בשיבה טובה, בישר אותו שטרח יעשה תשובה עוד בחיי חיותו. ובסוף עשה תשובה ונפטר, אבל לא הספיקה התשובה הזאת, והוא חזר להתגלגל באיוב. וגם אמא של אברהם, אמתלאי בת קרנבות, צדיקה א' עמוד א' בבא בתרא, התגלגלה בדינה, ודינה אותיות נידה, ולכן הלכה עם איוב בסוף. דינה התחתנה עם איוב, כמו שכותב רבנו ארי, כותב חסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי. ולמה דינה התגלגלה אמתלה התקלקלה בדינה? כי דינה אותיות נידה, הביאה את אברהם אבינו בהיותה נידה, הייתה צריכה להיאנס, ורק על ידי האונס הזה, הלך כל הזוהמה שהיה בא הלך אליו, בסוד ותהי נידתה עליו, הנידה שהיה עליה, האבון של הנידה, הלך עליו, והיה צריך לאנוס אותה פעמיים, זה לא הספיק, ויענה, וישכבה ויענה, רש"י מפרש, וישכבה כדרכה, ויענה שלא כדרכה, ועל ידי שתי הביות האלה כדרכה ושלא כדרכה, הלך מהנשמה של אמא של אברהם אבינו מגלגול קודם, שעכשיו היא דינה, הלך ממנה כל הזוהמה ונדבקה בשכם בן חמור, הוא נשאר כולו קליפה והיא נשארה כולה תאורה. ועל ידי זה אחרי זה התחתנה עם איוב, ואיוב היה בעלה גלגול קודם, והיה בעלה גם גלגול הזה. גלגול קודם היה בעלה זה תרח ואמתלאי. שתיהם התגלגלו באיוב ודינה והתחתנו. ומכאן שמגלגלים גם אותך עם אשתך. אז יכול להיות שאם האישה שלך, אתה עכשיו מסתדר איתה טוב, זה מגלגולים קודמים. ואם אתם מריבות, יכול להיות גם גלגולים קודמים הייתם מריבות. חתול ואחבר. זה אתה איתה תקוע. זה שתדע, אתם תקועים. זה מה שאומרת הגמרא. סמך בית עמוד בית מסכת יבמות, אין האיש נקרא איש ואין האישה נקראת אישה, אלא שניהם נקראים אדם. האיש לא נקרא אדם, אישה לא נקראת אדם, אלא שתיהם נקראים אדם. שתיהם ביחד נקראים אדם, שנאמר ויקרא שמם אדם. הוא לא נקרא אדם, וגם היא לא נקראת אדם, ביחד הם נקראים אדם. ולכן כל אחד, אשתו היא בדיוק הקונטרה שלו, היא בדיוק מה שהוא צריך כדי לתקן את עצמו, ולפעמים כבר הסברנו, כשדיברנו על גלגולים בנשים, שאין ברירה והיא מתוקנת והיא יורדת לגלגול רק כדי לתקן אותו ולעזור לו. יש לה אינטרס, כי זה החצי שלה. אז היא צריכה. בדינה זה לא היה המציאות, כי בדינה היא בעצמה הייתה, המטלה היא הייתה מקולקלת בגלל הנידה שלה, והייתה חייבת לרדת בגלגול. אבל באופן כללי יש מציאות כזאת שאישה יורדת לגלגול רק כדי לתקן את בעלה, לעזור לו לתקן את עצמו. על כל פנים, מה שיצא מכאן, שכיוון שהבן והאבא מחוברים בחלוקה דרבנן הזה, כל מה שאבא עושה, כל מה שהבן עושה מתקן את האבא. ככה זה עובד. אז אתה עושה קדישים, מתקן לו. או עושה סעודה לעילוי נשמת, מתקן לו. שיעורי תורה מתקן אותו, את הכל אתה מתקן, אפילו שהוא כבר נפטר, והרבה שנים כבר הוא נפטר, מתקן את האבא שלך. אבל איפה מציאות מצאנו שאבא יכול לתקן את הבן? אז כשאבא יכול לתקן את הבן, אני חושב שהחידוש הכי גדול זה כמובן מדוד המלך, במסכת סוטה בדף יהודה עמוד ב', שהגמרא אומרת, וירגז המלך ויעל על עליית השער, ואיבק. וכה אמר בלכתו, בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי ייתן מותי אני תחתיך אבשלום, בני בני. וכשאומרת הגמרא במסכת סוטה יהודה עמוד ב', אני תימני הבני, למה? שבע דאס כי משבעה מדורי גיהינם, ואידך איכא דארמי דקריב רשא לגופה, ואיכא דארמי דיאתי לעלמא דאתי. בקיצור, יש אומרים שכדי להתקרב הראש שלו לגוף שלו, שיהיה רחמים, שזה ביזיון, כי הראש שלו נפל ממנו, ויש אומרים כדי להביא אותו לעולם הבא. הנה ראיה שאבא יכול לתקן את הבן. רק מה החידוש פה? כאן זה מדובר שהאב מתקן את הבן כשהאב בחיים, והבן כבר נפטר. ולשיטה הזאת מסכים גם מהר"ם חלאווה. מהר"ם חלאווה, עליו השלום, היה מרבותינו הראשונים, תקופת הרשב"א, היה תלמיד הרשב"א.
30 שנה מלך על כל ברצלונה, הייתה תחת ידו, כל ברצלונה וספרד, הוא היה זה, הוא היה, לא שהוא היה מלך, אבל הוא היה רב, ומלכי רבנן, והוא חי בברצלונה שבספרד, והוא זכה והעמיד תלמידים הרבה, ויש לו תשובה מעניינת מאוד שכבר דנתי עליה בשיעורים אחרים, בסימן י' ז' בתשובות מערם חלווה. עכשיו, יש גרסו חלווה, יש גרסו חלווה, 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 לא יודע מה. חת למד א' ו' ה' תנקד איך שבא לך. חלווה, מערם חלווה רבי משה ורבי דוד חלווה. הוא היה גאון גדול. והוא כותב, שאלו אותו שאלה. שאלה מאוד מפתיעה. בסימן י' ז' בתשובות שלו. זה התשובה, זה הלשון שלו. שאלת, הוא משיב לשואל, מהו לדור צדקה בשביל המתים שכבר מתו? יועיל להן מה שיעשה בשבילהם אחר מיתתם או לא יועיל? זה השאלה. זה התשובה. אין ספק בדבר כי לא יועיל ולא כלום. לא יועיל ולא יציל מה שיעשה בשביל אדם אחרי מותו. כל אדם נידון לפי מה שהוא בעת מותו. כי לפי מעלתו והשגתו כשתתפרד גופו מנפשו, ישיג מעלה ויזכה לאור באור החיים, ואין לזה שום תוספת ושום מעלה ממה שיעשו אחרים כדי להציל לו. ככה כותב מערם חלווה, רבותיי, זה לא איזה אחרון אחד או איזה קאט של שבתאי צבי חס ושלום, זה רבותינו הראשונים, מי לא מביא אותו? והוא גאון גדול, והוא כותב לא יועיל, כל מה שיעשו להציל את הנשמות, לא יועיל כלל ועיקר. אז ככה הוא כותב. עכשיו, לכאורה לדידי, היה לי הרבה מה להעיר והערתי כבר, בכתובים ובעל פה, על הדברים שהוא כתב. אבל עוד הפעם, זה רבותינו הראשונים, אז איך אנחנו יכולים להעיר? אבל אנחנו לא מאירים, אנחנו מאירים, באלף ולא בעין. וחוץ מזה, אנחנו תולים הכל בקוצר המשיג ועומק המושג, כנראה שהוא היה גאון גדול, אבל צריך עיון על מה שהוא כותב. ואני קודם כל הקשיתי מדוד המלך. איך שקראתי את התשובה? הוא עוד לא הביא את המקורות, חכו, נגיע במקורות שלו, אבל הוא עוד לא הביא את המקורות, הקשיתי דוד המלך. נו, ואי וקום, מי ייתן דמותי שלום בני תחתיך, ומה, מה? אתה רואה שכן עשה אבא בשביל בן, וכן הצליח לתקן אותו. אז מה אתה אומר שאין מצב לתקן מה שיעשו אחרי מותו? קודם כל, מערם חלווה הוא לא קטיל קנה באגמה, נכון? סנדרין למד ג' הוא לא קוטל קנים באגמים. הוא היה רבותינו הראשונים. תבוא אחרי כמה? הוא חי בדר הרשב"א לפני 800 שנה. אתה חושב שאתה איזה בעל תשובה תבוא לנו אחרי 800 שנה ותביא איזה ראייה מהשס שנעלמה ממערם חלווה? גוואלד, אתה לא כלום לעומת רבי משה חלווה. היה גאון גדול. אז מה הוא יענה על זה? המשכתי לקרוא קצת את התשובה שלו והוא הביא את זה. הוא הביא את זה. והוא כותב שאבא מתקן בן או בן מתקן אבא, לזה אני מודה. ככה הוא כותב. אבל אדם זר שיקרא תהילים לעילוי נשמת מישהו אחר, זה לא מצינו. ככה הוא כותב. כנראה, ואני הוספתי את זה כבר בעל פה, שמה שמצינו את דוד המלך שמתקן את הנשמה של הבן שלו, כנראה מאמרם חלווה גם סובר, כשתהיה דוד המלך אז נדבר. בינתיים אתה לא דוד, אתה לא יודע, מה? אמר בני בני אבשלום. עכשיו אבא של פלוני נפטר. יגיד, אבא, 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 אבא. העלית אותו? לאן העלית אותו? אולי גם הורדת. מה זה? כל בני כזה שעשה דוד המלך, הוא קיבל על עצמו יסורים, ועשה כוונות וייחודים, ועשה תיקונים. ולא בכדי כותב רבנו הארי בשער רוח הקודש בדף א' עמוד א', כותב שם הארי דבר נפלא, והוא אומר, אך אב כל הנביאים משה רבנו, אב בעלי רוח הקודש דוד המלך. דוד הוא שקול למשה רבנו במדרגה. משה הוא אבי כל הנביאים, דוד הוא אבי כל בעלי רוח הקודש. אז כשהוא אמר בני בני אבשלום, זה לא סתם אמר לי. היי, אבל חז"ל אומרים, אני תימניה. אמרו, אני תימניה, מה זה קשור? איפה קושיה אני לא שומע כאן? כשהם אומרים, אלה השמונה בני כנגד מי, הם מסכימים שהיה ייחודים וכוונות וקבלות ועניינים, ומשך אותו משבעה מדורים, והעלה אותו לגן עדן. זה דוד המלך שהיה יודע לעשות כוונות. ממילא מכאן אין קושיה על מערם חלווה. אבל לכאורה אני הקשיתי מרבי יוחנן. חגיגת את ו' עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שאלישע בן אבויה כשהוא נפטר, עלה עשן מהקבר שלו, כי רבי יוחנן, כי רבי מאיר הכניס אותו לגיהנם. לא ידעו מה לעשות איתו. כי נחנף שדר אלישע, אמרו, מה אין העבידים?
מה נעשה איתו? עולם הבא אפשר להכניס אותו חטא. גיהינם אפשר להכניס אותו, למד תורה הרבה, וכבר לימדתי אתכם שאין אור של גיהינם שולטת בתלמידי חכמים. ודיברנו על זה, על איזה תלמידי חכמים, מה מתי מדובר. הסברנו את כל המאמר הזה בכף זין עמוד א' במסכת חגיגה, וגם יוטט מסכת עירובין. דיברתי על זה באורך גדול. לפי זה, אומרת הגמרא, כשנפטר אלישע לא ידעו מה לעשות איתו. אמר רבי מאיר, מתי אמות ועלה עשן מקברה דאחר? מתי אני אמות ואני מכניס אותו לגיהינם? למה? זה טוב שהוא בגיהינם. בינתיים הוא היה בכף הקלה. זה יותר גרוע כף הקלה. הזמן לא עובר. כשנגיע לכף הקלה או הקלה, נדבר על זה ונסביר לכם בדיוק מה זה הכף הקלה, ושם יש לנו הרבה סיפורים, הרבה סיפורים. רבי יהודה פתאי חוגג ברוחות מספרות עם כף הקלה, והספר הזה היה לי למאירת עיניים עם הרבה פרטים שהיו חסרים מדברי רבותינו, והוא מביא שם עדויות מהרוחות, והשתמשתי בזה הרבה ושיבצתי אותו על כל צעד ושעל שיכולתי בספר. אבל מה שמעניין, בכף הקלה אי אפשר לעשות איתו כלום, מחכים איתו, הוא נענש. אבל בגיהנם, משפט רשעים בגיהנם 12 חודש. אז הכניס אותו 12 חודש לגיהינם, ככה אמר רבי מאיר, טוב שאני מכניס אותו לגיהינם. הכניס אותו לגיהינם. עכשיו צריך להבין, מי, מה? איך שמת רבי מאיר? מה, בא מלאך המוות? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? מאיפה אתה בא? רבי מאיר זה תנה. מה אתם חושבים? זה אחד של הדור הזה שנפטר, לא יודע לאן הולכים, מה עושים, לאן לוקחים אותי? זה לא ככה. הוא יודע בדיוק לאן הולכים, מה לוקחים אותו, הוא אומר למלאך המוות חכה. לא הגמרא מביאה במסכת מועד קטן איזה אחד שבא אליו מלאך המוות ברחוב, בשוק, בא להרוג אותו. בא מלאך המוות עם התחפושת שלו, של הזה, עם הארוך ואחורה, עם הכובע השחור, והוציא את החרב שלו, ובא להרוג אותו. הסתכל עליו, אמר לו חכה, ככה אתה לא מתבייש בשוק, לאט כולם? אמר לו, אז איפה הוא? איפה? אמר לו, חכה שאני אגיע לבית. גוזר עליך שתחכה. טוב, יאללה, אין לי, יש לי עוד מעט מסיבה בגיהינם, אני צריך ללכת. הגיעו לבית, אמר לו, עכשיו! אמר לו, חכה רגע! טגנינג שכמוך, תמתין! אמר לו, אז למה אני אמתין? אמר לו, תן לי 30 יום עד שאני חוזר על כל הלימוד שלי. אמר לו, טוב, אתה, מה אני אעשה שבשמיים אומרים לי מה שאתה אומר זה קדוש? נשתמע אחר כך, הכניס את החרב שלו לתוך הנדן, ועלה למעלה ונתנו לו 30 יום להשלים תלמודו. זה תנאים, היו מדברים עם מלאך המוות, מה יש לנו יותר מגדול מזה מרב עידי, שהיה עושה חברותה עם מלאך המוות, מסכת חגיגה בדף ד' עמוד ב', גמרא מדברת שהוא היה עושה איתו חברותה עם מרים, מגדלן השיער דנשיה, אביא לכם את הסיפור הזה בעזרת השם בשיעורים הבאים, עשה חברותה עם מלאך המוות. אני גם היה לי פעם חברותה עם מלאך המוות, אבל זה לעניין אחר. בכל מקרה, מה שמעניין, שהיו כאלה קדשים. רבי מאיר, איך שהוא יצא מהגוף שלו, לאן שהוא רצה הוא הלך. הוא אמר למלאך, בוא תעשה לי סכם אחד גיהינם. עשה לו סכם, אך לקח את רבי יוחנן, את רבי אלישע בן אבויה, הכניס אותו לגיהינם, אמר לשומר הפתח, זוז, תכניס אותו. אומרת הגמרא, לעלוקה שתי בנות אב, זה גיהינם, שתמיד הוא רוצה עוד. תמיד, שאול ורוצה רחם, ארץ לא צבא מים, דתווה ומודבט מסכת ברכות. הגמרא אומרת, שמה שלושה אינם סבעים לעולם. השאול ממתים, הרחם מבעילות, הארץ ממים. ולכן הגיהינם תמיד שואב לעצמו, אוהב עוד נפשות. ושבה הכניס אותו רבי מאיר את הרב שלו, זה היה הרב שלו אלישע, הכניס אותו לגיהינם, כאות ורמז לזה עלה עשן מהקבר של אלישע בן אבויה. ככה אומרת, בפשט ככה הלאה, השן. אומרת הגמרא, אתה רבי יוחנן ואמר, גבורה למקלה אלה רבה, וזה גבורה מה שעשה רבי מאיר, היה חכם, היה מכניס אותו גן עדן. איזה תיקון עשה לו, הכניס אותו גיהינם? מתי אמות ואפסיק את האשן מקוטרה דאחר? אומרת הגמרא, כי נחנף שדה, ורבי יוחנן, פסיק קוטרה מקברה דאחר. פתח הוא ספדנה ואמר, רבי יוחנן, אפילו שומר הפתח של גיהינם לא עמד לפניך רבנו. כשהוא נכנס לגיהינם, הוא נכנס בתוך האש, רבי יוחנן. לא פחד. לפי הזוהר, כולם יעברו בדרך גיהינם. כולם. אין דבר כזה. אפילו הצדיק הכי גדול, משה רבנו, כולם יעברו דרך גיהינם. יש בזה כמה עניינים, כמה מטרות, ואנחנו נדבר על זה בעזרת השם, כשנגיע לשם, עוד מעט נסיים עם הגלגולים בעזרת השם.
עוד כמה שנים, אני חושב, לפי הקצב הזה. אבל נסיים עם הגלגולים, ואז נתחיל גיהינם. הצטפקתי מה להתחיל, גן עדן או גיהינם? כי גן עדן, כבר קיבלתם על הראש מספיק, עם כל המשפט והמוות וזה, אבל נראה לי גיהינם. בכל מקרה, מה שמעניין רבותיי, שכשנגיע לגיהינם, ספר לכם למה צריך לעבור דרכו, עד שמגיעים לגן עדן. אז כשהוא נכנס, הוא תפס אותו והרים אותו, וכשהוא הרים אותו, אומרת הגמרא, כי נחנף שדרבי מאיר סלי קוטרה מקברי דה אחר, אמר רבי יוחנן, גבור אתה למקלאי לרבי אחד אבא בינן, ולא מצליח להצולה, איך יכול להיות שרב אחד מאיתנו, חבר מהחבורה שלנו, יצא לתרבות רעה ואנחנו לא הצלחנו להציל אותו? אינקת בידי, מי מרמלה? מן! איזה יופי של לשון של השס. אינקת בידו, מן מרמלה, מן! אם אני מחזיק נס לגיינה ואני תופס אותו, אפילו לא הגיע הזמן שלו לצאת, אבל אני תופס אותו, מי עוצר אותי? מי? זה הלשון! מן מרמלה, מן? מי עוצר אותי? מי? אומרת הגמרא, מתי ימות ואחבה עשן מקברו דאחר? כי נחנף שדרבי יוחנן פסה קוטרה מקברה דאחר, פתח על ערוס הבדנה, אפילו שומר הפתח לא עמד לפניך רבנו. הוציא אותו ותיקן אותו. אז אתה רואה שכן אפשר לתקן אחרים, ולא כמו שמערם חלאווה כתב, שאי אפשר לתקן אלא רק את אבא שלך או את הבן שלך. אז קודם כל, מערם חלאווה לא מתרגש מדבר כזה. דבר ראשון, זה היה אחרי מיטה. איך אתה יכול להביא לי ראייה כזאת? הוא מת ותיקן אותו. כשאתה תמות, נראה אם תוכל לתקן את עצמך קודם כל, לפני שאתה מתקן אחרים. אבל הוא מת ותיקן אותו. ואני, מערם חלאווה, אומר שכשהוא חי הוא לא יכול לתקן אותו. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, עיניך הרואות. קודם כל, לפי התירוץ הראשון, עיניך הרואות שהוא לא יכל לתקן אותו כשהוא היה חי, אלא רק כשהוא מת. אז זה ראייה לי, אומר מערם חלאווה. דבר שני, כשתהיה רבי יוחנן נדבר. אז אתה לא רבי יוחנן, אז עזוב אותך. עדיין היה קשה לי מדברי רבנו משה חלאווה הגדול, ממה שמובא, וזה עיקר חילי אני שואב מהקושייה הזאת נגד הסברה שהוא הביא, וזה נראה לי פשוט. כתוב בסוף פרשת שופטים, כי ימצא חלל באדמה לא נודע מעיקה וערפו את העגלה, כפר לעמך ישראל אשר פדית השם. אומרת הגמרא פעמיים בשס אוריות דף ו' ומסכת כריתות כ"ו, ראויה כפרה הזאת שתכפר עד יוצא מצרים. איך זה עובד? מוצאים איזה מישהו שרצחו אותו חס ושלום, נגיד סתם דוגמה חס ושלום, בכביש מוצא. רצחו. עכשיו לא יודעים מי רצח אותו. סמך מהם עצבני על כל לא רק האזור, על כל עם ישראל. למה? שאני, הסמך מהם, הייתי צריך להרוג אותו, ובא מישהו ולקח לי את העבודה. אז עכשיו יש עננה שחורה של כתרוג על כל יושבי הארץ. ככה הזוהר מסביר את זה. ענן, רבינה, על כל יושבי הארץ. עכשיו, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? אומרת הגמרא, כדי להוריד את הכתרוג הזה מעלינו, יוצאים השוטרים והשופטים מהעיר תל אביב ומהעיר ירושלים, ומודדים לאיזה עיר הכי קרובה. וחז"ל אומרים, אבל ניכר בעליל שמוצא יותר קרוב לירושלים, מצווה במדידה. מודדים בכל מקרה. ואז מדדו אותו וראו שזה קרוב לירושלים, השופטים של ירושלים מביאים עגלה שלא עלה עליה עול, כי סמך מם אוהב בתולות. זה מה שאומרים סעיר, למה סעיר ולא עז? תביאו לו עז, עז גדולה בעלו אותה, סמך מם לא רוצה. סעיר המשתלח לעזאזל זה סעיר צעירה, נקבה צעירה, הוא אוהב רק בתולות. ומכאן הזוהר לומד שהמלך מקבל בתולה. לא מקבל דברים שלא יד שנייה, כל שכן יד 20. בכל מקרה, מה שכן, אז סוף סוף יצא שמביאים עגלה שלא עלה עליה עול, בתולה, ושמים אותה בנחל, עורפים לה את הראש עם קופיץ, סכין ענקית, עורפים אותה מהעורף, שופכים אותו למים, שוטפים את הידיים עם המים ואומרים, ידינו לא שפכה את הדם הזה, כפר לעמך ישראל אשר פדית השם. עושים אותה טריפה, סמך מם אוהב טריפה. בסוד, הבשר בשר טריפה לכלב תשליחון אותו, וזה הסוד שאומרת הגמרא יומה סמך זין עמוד ב' שדוחפים, הסעיר דוחפים אותו מהראש הצוק והיה מתגלגל ונעשה איברים איברים, והרמק כותב שכל קליפות והמלאכי חבלה שעם ישראל יצרו במהלך השנה, כולם קופצים על הסעיר הזה ואוכלים אותו.
ואז הם מקבלים את החלק שלהם בסעיר ועוזבים אותנו. ואז אוטומטית הלשון של הזהורית בבית המקדש שהיה קשור על, על הקרן של הגורל להשם נהייתה לבנה מאדומה. מה שכתוב, יהיו חטאיכם כשנים, שנים זה, זה, זה חוט שני, זה אדום. כשלג ילבינו. בבית שני, כיוון שהיו רשעים, היה דוחף אותו מהצוק והיה קילומטרים, היה חי, נוחת על ארבע רגליים אז. למה? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לחפר להם, לא מביא את הקליפות לשם, עד שהוא היה יורד עם סנפלינג, היה יורד שם ההוא, שהוא גם כן אש עיתי, הזוהר כותב, עין אחת גדולה, עין אחת קטנה, מעוות, כמו הסתרה אחרא, למה אם היו מביאים אחד לא מעוות, סתרה אחרא הייתה אוכלת גם אותו. אז כשהיא רואה אנשים מעוותים, היא עוזבת אותם כי היא אומרת, עדיין נעדה, זה משלנו, זה. אז מה שמצחיק, כשהזוהר אומר איך שהוא נולד, היו יודעים שזה מזומן לזה. היו רואים, איזה תינוק פה. רצו להגיד חמוד, נבעלו. למה היו רואים עין כזו, רואים פרצוף כזה, רואים, היו אומרים, זה איש הייתי המדברה. פסה לקבל דבר כזה, אבל זה מה שהיו מקבלים, היו אומרים, איש איתי. היה עושה סנפלינג, יורד למטה, איש איתי עם הסכין שלו והיה הורג אותו. והלשון לא הייתה הופכת להיות לבנה בבית המקדש. תבינו מה היה. ולכן כיוון שהסמך ממרשע אוהב טריפות, זה הטעם למה עושים את זה טריפת הסעיר, וזה הטעם למה עושים טריפה את הפרה, היינו את העגלה הרופה, או חותכים אותה, עושים לה את הראש, ואז הסמך ממה שהוא עושה, הוא לוקח את זה ונרגע על כל יושבי הארץ, אבל מה שמעניין שחזל מגלים שהוא לא נרגע רק על הדור הזה, הוא נרגע על כל הדורות כולם. זאת אומרת, אם מזמן יציאת מצרים היה איזה פעם שרצח מישהו את החבר שלו, עדיין יש כתרוג על כל העם. עבר 20 שנה, 30 שנה, 70 שנה, 1,000 שנה, עדיין כתרוג, סמך מהם לא קיבל את החלק שלו באותו אדם. אז הוא עצבני על כל עם ישראל. כשעושים עגלה ערופה בפעם הראשונה, היא מחפרת על אותו מת ועל כל המתים שלא עשו להם עגלות ערופות. כפר לעמך ישראל אשר פדית השם, שואלת הגמרא, מה שייך להזכיר פדית השם? מה עכשיו קשור יציאת מצרים? אומרת הגמרא, ראויה כפרה הזאת שתכפר עד יוצא מצרים. זאת אומרת, זה מכפר גם על עכשיו ומכפר את כל הדורות כולם. לכאורה מכאן ראיה נגד מהרם חלה, מה שהוא אומר שאי אפשר לתקן אלא מי שהוא אבא שלו או בן שלו, ואתה רואה כאן שזה לא אבא ולא בן, ובכל זאת אפשר לחפר גם כפרה אחרת, אולי שאני עגלה ערופה, אולי שאני עגלה ערופה, מי אמר שזה מתקן את הנרצח, את הרוצח, אולי זה מתקן רק לדור, אבל הוא לרוצח, נכון? בקיצור, הדברים של מהרם חלאווה עדיין צריכים עיון, כותב שיבולי הלקט, רבי צדקיה הרופא עליו השלום, סימן פי א', אחר קריאת התורה בשבת נהגו להזכיר את הנשמות, עושים הרחמן, הוא ירחם, אלוהי נשמת. והוא יום שגם המתים נחים בו ואין נידונים. מה שהוא כתב פה זה די בפיקפוק, שהמתים נחים בשבת. אז כן, יש לו ראיה לזה, מזוהר חדש קופתת ו' וזוהר תרומה קופנון א', אבל במקומות אחרים בזוהר אנחנו מוצאים שאין ראיה, שאין מנוחה למתים בשבת. פעם אחת כתוב שיש מנוחה, פעם אחת שאין. תפתחו את הזוהר מקץ קוף צדיק זין, אמור צדיק דלת, עקב רשעים ג' פעם מוצאים שיש מנוחה למתים בשבת, פעם אין מנוחה למתים בשבת. איך יכול להיות? איך יכול להיות? אלה שמתו. אז הזוהר מתרץ, ככה זה התירוץ, וככה רמק וכולם מפרשים. מי שלא שמר שבת בעולם הזה, גם שם הוא יהיה בגיהינם בשבת. מי ששמר שבת, יהיה לו שם נחת. ואחרי שמוצאי שבת, מחזירים אותו לאש, אש התופת. אז זה לכאורה צריך לעיין בזה. בכל מקרה, מה שמעניין כאן, הוא כותב שכן היו נוהגים, ולכן ראוי להזכיר מנוחה וברכה להתפלל עליהם. ונהגו להזכיר נשמות ולפסוק צדקה בעד המתים, כי מועיל. וזה לא כמו שמהרם חלאווה כתב שלא מועיל, ושיבולי הלקט לא עוסק רק באבא שלו או בבן שלו. הוא מדבר גם בערירי. באדם מסכן, ומצאתי כפר לעמך ישראל, ועל זה, זה מה שהסברתי לכם עכשיו באורך, ועל זה סומכים העולם, שאומרים בשנה הראשונה, אומרים במסכת קידושין עמד א', הבן אומר הרי אני כפרת משכבו תוך י' ב' חודש, זה לא קשה על מהרם חלאווה כי זה הבן,
שאומר, אז זה ברור. שמע מינה מתחפרים המתים בחיים, בגופם וממונם, וככה מביא הבית יוסף ברש פי דלת. בקיצור רבותיי, זה הסוגיה הזאת. זה הוא כותב למה קוראים לזה יום הכיפורים. בקיצור, אז יש כאן שתי כיפורים, למתים ולחיים. הבן יוסף חיים עליו השלום, שוט תורה, שוט רב פעלים, חלק ד' סימן י' ז', תזכרו את הסימן ואת התשובה, כי זו תשובה מאוד חשובה. חלק ד' סימן י' ז', יהיה קל לכם לזכור, כי מהרם חלאו הזה בסימן י' ז', אז אנחנו עוסקים באותה סוגיה, וגם עוד פעם, סימן י' ז' ברב פעלים בחלק ד' בסוד ישרים, לא ברגיל שלו, אלא בסוף הספר ישות סוד ישרים, ושם הוא נשאל עשיית הזכרה אחרי 20 שנה מיום הפטירה, האם שייך או לא. כותב רבנו יוסף חיים, אפילו אם יחיה הבן 120 שנה אחרי פטירת אביו או אמו, חייב לעשות להם יורצייט כל ימי חייו למנוחתם. כי הנפש לא קונה שלמותה בפעם אחת, אלא עולה מדרגות רבות בזמנים שונים, ויש נשמה שאפילו עד 1,000 שנה לא תגיע למדרגה שלה. ולכן צריך לעשות כל הזמן אזכרות. ולכן רבנו הארי, גם שעברו 30 שנה מיום פטירת אביו, ואביו היה חסיד ופרוש, ונגלה אליו אליהו הנביא בכל עת וזמן, אף על פי כן עשה לו אזכרה ויורצייט כל 30 שנה ועד יום מותו. וגם דע כי מלבד העילוי, כל פעם שמעלים אותו ידונו אותו, זה דיברנו על זה, ולכן נהגו להגיד, כפר לעמך ישראל, והוא מביא את אותו רעיון, וישוב הים חלק א' סימן י"ח את אותם עניינים, ספר חסידים, תפרש י"א, כדאי לפתוח ולהתבשם מהדברים האלה, וכמובן דברים האלה כבר עלו על הספר בכמה מהתשובות שכתבתי בשו"ת, וגם בספר שלי על התורה, אבל מכאן למדנו, וחוזרים בחזרה לגלגולים, מכאן למדנו שמהר"ם חלאווה מסכים למה שכותב זוהר חדש נ"ח עמוד א', שהזוהר כתב שאם האבא צדיק והבן רשע, אז השם ירחם על הבן ויגלגל אותו הרבה גלגולים. גם מהר"ם חלאווה מסכים לעניינים מעין אלה, כי זה אבא ובן, ובאבא ובן הוא לא חולק. בכל מקרה, שואל שמה הזוהר, אז איך הוא זוכה בכל הדברים האלה? זה בתיקוני הזוהר, תיקון סמך דה דף קוף. אמר לרבי שמעון, היה איזה נשמה אחת שהתגלתה לרבי שמעון. יש דברים כאלה. והוא שואל אותו, סבא, סבא, זקן, זקן, לשון של כבוד, עמי תרח קודשא בריחו בהן לאט הילאון בגלגולה, למה הקדוש ברוך הוא טורח ברשעים להחזיר אותם לפה? הרי עבר להם 3 גלגולים, או אם תמצא לומר 4, נגמר, שיקח אותם לגיהינם, או יכרות אותם, את חלק הטוב יביא לילדים או לאנשים משורש נשמתו, חלק הרע, נגמר, בשביל מה השם כל כך משתדל עליהם, לא מגיע להם. היו פה, עשו מצעדים, עשו בלגנים, הלכו נשים נידות, הלכו עם כבשים, עם חמורים, עם גמלים, דבר כבד מאוד. עשו מה שעשו פה. נו, למה השם עוד תורח איתם? אומר לו אז סבא מהעולם העליון לרבי שמעון, בגין יקרא דצדיקיה לאב רחובה מבניהו. כבוד הצדיקים, להעביר את האבון מהבנים שלהם. יהיה תחיית המתים, יקום הרב פלוני, כולו עוד והדר, יפה וצדיק, כולו קדוש וטהור. יושב שמה, בניך כשתילי זיתים, כל הילדים שלו שמה, והוא כולם יושבים, פתאום חסר ילד אחד. איזה צורה זאת? מה ירגידו העם? וואי, איפה מוישיק? אמרתי לך שהוא לא יקום בתחיית המתים, אמרתי לך שהוא לא יקום בתחיית המתים. נו, איפה מוישיק? איזה בושה יהיה לצדיק שהבן שלו לא איתו. איזה בושה כשהוא יגיע לעולם הבא לגן עדן עליון, לגן עדן תחתון, ישאלו, איפה הבן שלך? שמה? ישאלו אותו, מה קרה? מה יגיד? הנה זה משה, הנה זה יוסף, הנה זה אהרון, כולם נמצאים בגן עדן יחד איתי, ואיפה הוא? הכבשה שחורה. זה מה אני אעשה? יצא על אמא שלו בגיהנם שתיהם. מה נעשה? זה לא ככה, זה בושה. ולכן כותב הזוהר, בגין יקרא דצדיקיה לאב רחובה מבניהו. הכבוד של הצדיקים להעביר את האבון מהבנים שלהם. דעה, והוא מביא עכשיו דוגמה, דעד קין תב בטיוב תב גימו דעד עמלה השתלים. עד שקין לא חזר בתשובה, חטא אדם הראשון לא התחפר ב-100%. כי אדם הראשון כביכול כאילו גלגל שהבן שלו יחטא. אז יצא מכאן שזה גם לא רק כבוד לצדיקים על עצם הבנים, גם על הצדיק עצמו יש לו תיקון בזה. סוף סוף זה מישהו מהשורש שלך, אתה העץ,
יש לך פה יד, פה יד, הנה עוד ילד, עוד ילד, וברגע שאתה ילד אחד מקולקל, זה כאילו ענף שיצא ממך, הוא שבור, הוא הרוס, הוא מקולקל, הוא נחרט, וממילא כדי לתקן את הצדיק עצמו, לא רק את הבן, גם את הצדיק עצמו צריך לתקן את הבן. הבנתם? ובגין דלי ליקרא דילה, בשביל הכבוד שהשם כיבד את אדם הראשון, תרח קודשא בריך הוא בקין. אם לא, שילך, אלך לגיהנם. והקדוש ברוך הוא לא רצה להוריד את קין לגיהנם, אלא קיבל אותו בתשובה, אבל עשה עוון כבד מאוד. מסכן אבל, מה עשה? מה בסך הכל עשה? הוא הביא קורבנות, הוא הביא קורבנות. הוא הביא מחלביהן, השופרה של השופרה. הוא הביא מהזבל, כותב הזוהר. סתם, מהבררה הביא. ונפלו פניו. הזוהר כותב, פניו זה הפנים של הקליפה. רצה להרים את הפנים של הקליפה. והקדוש ברוך הוא הפילו את הפנים של הקליפה. לא הצליח את הכישוף לעשות. ואז שאל אותו הקדוש ברוך הוא, למה נפלו פניך? אתה יודע למה לא הצלחת להרים את הכישוף הזה? גם הקדושה נקראת פנים, אל נא תסתר פניך ממני, אסתיר הפניים מהם הרם אחריתם, יאיר השם פניו אליך, כל מקום שכתוב פנים זה רמז לקדושה. יש פנים כנגד פנים, פנים של הקליפה. וקין ניסה להרים את הפנים של הקליפה. שאל אותו, למה נפלו פניך הקליפה? רג את האח שלו. מדרש אומר 300 נשיכות נשך אותו ולא ידע איפה הנשמה יוצאת עד שתפס לו את הוושת וקרא לו אותו מהמקום. פתחו סנדרין דף למד זין. נורא והיום. אז איך קיבל אותו? יקרא דילה. בכבוד של אדם הראשון. תרח קודשא בריך הוא בקין. ואחי בכל רשעיה דאינון בני צדיקיה. וככה בכל הרשעים שהם בנים של צדיקים, השם לא יעזוב את הילדים האלה. למה מגלגל אותם גם בשביל האבא שיתקן את עצמו, גם בשביל הכבוד של האבא שלא יהיה חסר לו בגן עדן או בתחיית המתים אחד מהילדים. וכל זה קרוב למה שכותב הזוהר אחרי מות סמך עמוד ב', כל ברנש דזכי למילה פורייטה ונטיר לה אי זאת נטרי לה. כל מי שזוכה ללמוד תורה ושומר על השכינה, שכינה שומרת עליו גם כן. מה זאת עשית? מה זה מה זאת עשית? מה עשית לזאת? הזוהר אומר, צריך לסרס את הפסוק, מה זאת עשית? מה זאת עשית? זאת זה רמז לשכינה בכל מקום, זאת תשיב אל ליבי, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. מה זאת עשית? רמז לו, ראה מה עשית לזאת. וגזר אם מקיימה על קיימה דילה, דלא יתעד עם מיני ומין בנוי, מבטיח הזוהר אחרי מות סמך עמוד ב', לא יתעד עם מיני ומין בנוי ומבני בנוי לאלמין. קדוש ברוך הוא לא יעזוב את הבנים שלו, את הבני בנים שלו, עד סוף כל הדורות, מי שיהיה צדיק אמיתי, מי שילמד תורה, דאו דכתיב, ואני זאת בריתי אותם, אמר אדוני, רוחי אשר עליך, ודברי שמת בביך, ומי שמפיך, מפי זרחה פיר זרע זרחה, בנוי בני בנוי לאלמין, בזכות מה? שזכות התורה שבן אדם לומד שומרת, על הילדים שלו והצאצאים שלו, והכל יצא בזכות מה? בזכות זה שבן אדם עמל ומזדקח ומתקדש. עד כאן החלק הזה של השיעור, סיכום של כל מה שעשינו, הבאנו ארבעה שמועות, שלושה שמועות, שמועה ראשונה, שלושה גלגולים, שמועה שנייה, ארבעה גלגולים, שמועה שלישית, עד 1,000 גלגולים ויותר, הסברנו ארבעה זהים מונים אותך שהיית בתוך אדם הראשון, שלושה גלגולים זה בלי האדם הראשון, ו... 1,000 גלגולים זה אם התחלת לתקן את עצמך. 3 גלגולים או 4 זה רק אם לא התחלת לתקן את עצמך, ועל זה נאמר שלישים רביעים לסונאי, ו-1,000 גלגולים זה לאוהבי ושומרי מצוותי עושה חסד לאלפים, לכן חסד גימטריה אב גימטריה גלגול. חסד גימטריה גלגול, שעושה איתך חסד ועושה חסד לאלפים, גלגול לאלפים, לאוהבי ולשומרי מצוותי אלה שהתחילו לתקן את עצמם. חוץ מזה למדנו היום עוד חידוש, והחידוש שלמדנו היום הוא על העניין הזה שגם אם הוא רשע גמור, כיוון שאבא שלו היה צדיק, אז אפשר לתקן על ידי הצדקות של אביו, והקדוש ברוך הוא לא יוותר, בגלל היקרא דילת את צדיקיה, לא יתעדם מבני הוא. מהכבוד של הצדיקים, השם לא יעזוב את הבנים שלהם, ויעזור לבנים שלהם לתקן את עצמם. הבאנו שתי טעמים, אין משום תיקון הצדיק גופה, ואין משום הכבוד של הצדיק, שלא יהיה בגן עדן או בתחיית המתים, בלי הבן שלו. אז שלא ירננו העם, אז על זה הקדוש ברוך הוא עוזר לבן שלו, וכנראה שהוא יקבל זכות אבות, פתאום אתם תראו איזה חילוני קליפה חוזר בתשובה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, תראו אורי זוהר, מאיפה הוא בא? כשהוא חזר בתשובה, היו בטוחים שהוא הולך לצחוק, להגיד, סתם עבדתי עליכם, נראה לכם שאני אחזור בתשובה, ולא הבינו, חשבו, עושה איזה מתיחה. ושבוע, ושנה, ושנתיים, ותראה ברוך השם החזיקה אותו, הקדוש ברוך הוא, פעם הראש ישיבה שלי, הרב בן פורת.
הלך, רצה לעשות סמינר, אז הוא רצה לקרוא לו שיבוא לסמינר, אז אין לו טלפון, אז לא היה כל אחד פלאפון וזה, אז הוא הגיע לעיר העתיקה לחפש אותו, אמרו לו, לך לבית כנסת רבן יוחנן בן זכאי, הוא שמה. שאל מה הוא עושה שמה, הוא הבטיח שהוא לא יוצא מהבית כנסת עד שילמד את כל מסכת נדרים, בעל פה. אז תראה, בעלי תשובה יש להם כוח. איך אדם כזה? מאיפה? כנראה היה זכות גלגול, יכול להיות אבא שלו גלגול קודם היה צדיק. זה זכות אבות, עוד מושג, עוד משמעות מה זה זכות אבות. לא רק אבא בגלגול זה, יכול להיות אבא שלך גלגול זה קליפה. מה קליפה? קוקוס, מה קוקוס סברס? יכול להיות אבא שלך קליפה, איך חזרת בתשובה? אבא שלך האמיתי מגלגול קודם, הוא היה צדיק, ובזכותו אתה חזרת בתשובה. וזה מה שאומרים זכות אבות. לאו דווקא האבות האלה שאתה מכיר, הרבה בעלי תשובה בוכים לי. אומרים לי, אין לי, תראה אבא שלי, תראה אבא שלי, למה אני, אין לי זכות אבות? אני אמרתי לו, יש אחד שהוא חלק משושלת, יש אחד מתחיל שושלת. תתחיל אתה. אבל באמת, אנחנו לא יודעים מאיזה זכות, מה קורה. אדם יראה לעין, רק מה שמול העיניים שלנו. אתה יודע, אולי אתה היית בן של גאון מבילנה. לא נגזים, אבל נגיד. נו, לדוגמה. נו, אז לדוגמה. אז בזכות, בזכות זה שאבא שלך היה צדיק, בגלגול הזה אתה חוזר בתשובה. ברור? יפה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לחלק הבא. מקווה שאני אספיק את זה, ננסה להספיק את זה. שאלה עכשיו לעניין אנשים שנולדים עם מומים, מומים מולדים, האם אדם שנולד עם מום מולד, זה קשור לגלגול קודם שלו? איך זה קשור, מה קשור, אדם בלי יד, אומר. בלי יד, בלי רגל, בלי עין, בלי עין הרע. אחד כזה, מה קורה איתו? אז קודם כל ככה כותב הזוהר, כך כותבים המקובלים, נסביר את זה מהר, ואחרי זה נקרא לכם את המקורות, ותראו את זה בפנים, זה יפה מאוד. זה גם מעניין. אדם שרצח עם היד שלו, קרוב לוודאי יוולד בלי יד. אדם שהיה מסתכל הרבה בעריות, יצא או פוזל, או שיצא עם בעיות בעיניים, או שיצא באיבר שהוא חטא בו. זה צריך להיות חטא גדול שהוא גם לא חזר עליו בתשובה, לא כל חטא, כי אם לא, כולם יוולדו בעלי מומים. מדובר פה על איזה חטא רציני, משהו רציני שהוא עשה, ולא חזר על זה בתשובה, או שיכל לחזור בתשובה, ולפי גודל הנשמה שלו ציפו ממנו שיחזור בתשובה, או כל מיני וריאציות כאלה, שברגע שהוא עשה איזה אבון עם אותו איבר, תקשיבו טוב, קליפה ורוח, הרוח של הסיטרה אחרא נכנסת בתוך הגוף שלו, ושורה על אותו איבר כמו נחש אומר הזוהר, מתלפף לו על הזרוע ולא עוזב. עכשיו אתה, אנחנו עיניים גשמיות, אתה רואה נחשים? אתה לא רואה נחשים. אבל המקובלים שהיו מזוכחים, היו יכולים לראות שהיה קליפה על היד שלו. יש אנשים, יש להם קליפה על הברית מילה שלהם. נחשים ועקרבים על הברית מילה שלהם, הוא כולו קליפה. עכשיו מה שקורה, שכשהוא יתגלגל גלגול הבא, כיוון שסיטרה אחרא יושבת לו על הנשמה, זה לא על הגוף, זה על הנשמה, הקליפה יושבת לו על אותו איבר, הוא יוולד עקום באותו איבר או חסר אותו איבר. זאת אומרת, נגיד אף, בוא ניקח הכי קל. עשה עם האף שלו, היה חטטן, היה עצבני, עצבני מאוד, כעסן מאוד, אז התעצבן מאוד, הרבה מאוד, אחרון אף, אז האף נכנסה סטרה אחרא בתוך האף שלו, הוא יוולד ישר עם אף עקום. ישר עם אף עקום. יוולד עם האף עקום, והאף שלו יעקום מאוד, וזה יהיה לו ראיה למה הוא בא לתקן בעולם הזה. עכשיו, אם היד שלו, יש בעיה ביד, יש בעיה ברגל, בקיצור, כל מה שהוא עקום, שבור, ארוס, פוזל, כל מה שהוא, כל מה שאתם יכולים לחשוב, חרש, פוזל, עיוור, פיסח, בעיות של איברים פנימיים, בעיות איברים חיצוניים, עקום, מה שלא כסדר התקין של בן אדם תקין, שם הוא חטא גלגול קודם, ולזה הוא בא לתקן, וסטרה אחרא יושבת על האיבר הזה. עכשיו, כשהוא יסיים לתקן את התיקון שלו באותו איבר, זה לא יתיישר אף פתאום. הקדוש ברוך הוא לא ישנה מעשה בראשית, הוא ימות, ויחזור עוד הפעם בגלגול העולם הזה עם אף ישר. ואם לא תיקן, גם גלגול הבא חוזר עם אף עקום. ועכשיו נקרא לכם את הכל, ותראו את הדברים בפנים, תראו את המקורות, כי זה מדהים.
בזוהר פנחס רשת את זין עמוד ב' וקומו הרבנן דור הולך ודור בא. הדור שהולך הוא הדור שבא. הלך חיגר בחיגר, הלך סומה בסומה. מה הפשט כאן? מה, מי שסומה הלך סומה? אז יש כאן שתי פשטים. הלך חיגר, עשה, ראה תלמיד חכם, נתן לו בעיטה. מה מגיע לו אחד כזה? להוריד לו את הרגל. עכשיו אנחנו לא מורידים את הרגל, זה לא כמו בית דין של הראש. הראש פעם מישהו בבית דין של הראש, מישהו קילל את הרב. הראש אמר תפסו אותו, הביא מספריים שגוזמים עצים, חתכו לו את הלשון במקום של הבית דין. יום לך תעשה את זה. ויש כמה אנשים שצריך לחתוך להם את הלשון. רדיו, טלוויזיה, תקשורת. אבל ככה עשה. היום אין לנו כוח, היום זה הכל סתם בוט. אין שום כוח לאף אחד. כל כבוד וכאב גאווה. אבל אז היה לקווה לרבנים כוח, עוצמה. עכשיו, אם הוא היה חיגר גלגול קודם, היינו, הרגל כבר התלבש עליה, נחש, ובכוח הוא חיגר, בפועל הוא עוד לא חיגר, הלך חיגר, בחיגר באמת, הלך סומה, בסומה, הבנתם? הלך סומה, הוא כן רואה, אבל הוא ראה דברים שאסור, הוא היה הרבה פעמים צפה בדברים שאסורים, הוא ראה ולא הוכיח, או כל מיני כאלה, הוא ראה, אבל בכוח הוא עיוור כי יושב את סטרה אחרי על העיניים שלו, בא עיוור באמת. וזה הלך חיגר, בא חיגר, הלך סומה, בא סומה. הבנתם? הבנתם? יופי. אפשר לבאר את זה שמדובר שהוא כבר בא סומה לעולם הזה, ולא כמר לתקן את התיקון שלו, וחוזר באמת סומה בפועל. תכף נראה דוגמה לזה. בא חיגר באמת, לא תיקן את התיקון שלו, בא עם אף עקום, חוזר עוד הפעם עם אותו עניין. וזה מה שכותב הזוהר פנחס. הלך חיגר בחיגר, הלך סומה בסומה. כותב תיקוני הזוהר, תיקון עין דף קופלה מדמוד א', חותמה עקימה, חותם עקום. עכשיו זה לא צריך להיות עקום, מה זה מחשב הגריזלדה, שאתה צריך ישר לראות את זה, לא עד כדי כך. אתה רואה, יש עקמת. מסיטרה דחוויה הוא. אותו אחד מהסיטרה של הנחש. עכשיו, לא שהבן אדם הוא הסיטרה של הנחש. איבר, סיטרה של הנחש, הוא גרם לו להיות ככה. בכל איבר דחב ברנש, באו חוויה, יהיו קריחת המן. כל איבר ואיבר, הסיטרה אחרה כרוכה שמה. בכל איבר דחב ברנש, כל איבר שעשה בו עוון האדם, היא חוויה, הנחש ההוא, קריחת המן, כרוך שמה, ועקימלה, ומעקם אותו. ועלי איתמר מעוות לא יוכל לתקון. מה זה מעוות לא יוכל לתקון? הוא לא יוכל לתקון את עצמו בגלגול הזה, את האף שלו. יש ניתוח פלסטי, אבל האף עדיין זה האף. יש לפעמים ניתוח פלסטי, אתה אומר, מה עשו לך? יותר גרוע ממה שהיה לפני זה. אבל אני מדבר באופן הכללי, מעוות לא יוכל לתקון שכותב כאן הזוהר, זה גם אם הוא תיקן את אחרון אף שלו בגלגול זה, עדיין האף יישאר עקום, זה מעוות, הוא מעוות, אבל הוא לא יוכל לתקון גלגול זה, הוא יוולד עוד הפעם עם אף ישר. וכל כאבים דה בני נשא, לא רק איברים עקומים ופוזלים וחגרים וסומים, חסרים, כל כאבים דה בני נשא, דאינון תקיפים, כאב, יש אחד כאבי ראש כל היום מגרנות, יש אחד כל היום הוא כאבי גב, יש אחד מאז שהוא זוכר את עצמו כאבי עיניים, יש לו בעיות בלב, כל כאבים דה בני נשא, דה אינון תקיפים, שהם חזקים, לא סתם פתאום כואב לו הגב, כל אחד כואב לו הגב. איתמר באון חולאים רעים ונאמנים, למה זה בא לו הכאבים האלה? הוא חוויה נשיכלון. הנחש העליון נושך אותו באותו איבר, כמה נשיכין דחב, העוצמה של הכאב וכמות הנשיכות זה לפי העוצמה של האבון וכמות מספר האבונות שהוא עשה. עד דהתפרה מהו חובה בגיני, עד שהוא פורע את כל החוב שלו. אדם רמזו מתניתין, זה מה שרמזו בעלי השס. ברכות למד עמוד ב', אפילו נחש כרוך על עקבו. רמזו על הנחש, הוא חטא, לכן בא לו נחש. אם לא היה בא לו נחש, לא היה כרוך על העקב שלו. ומה רמזו בזה? אפילו נחש כרוך על עקבו, קשה לו לעמוד תפילת העמידה. אפילו אחי לא יפסיק. למה קשה לו? מהאבונות שהוא עשה. לכאורה צריך להקשות. קודם כל, תראו איזה דברים מקסימים הזוהר מלמד אותנו. ולא צריך להגיע לכל מיני ספקולציות מה זה. אתם רואים, קראתי לכם, הבאתי לכם מקורות, הכל אמיתי. זה לא סתם המצאות.
כולם ידעו שזה בעל חטא גלגול קודם, אבל הפעם הבאנו את הזוהר פנחס רשתד ליין, תיקוני הזוהר, תיקוני עין דף כופלה, מדמוד א', וגם יש עוד כמה מקורות, בעזרת השם כשהספר יצא, עשיתי את זה מאוד קל לקריאה, אתם תראו את הכל, יהיה יותר פשוט, ואתם תראו דברים, פתח לכם אפיקים, תראו מה זה, איזה סודות השם גילה לעם ישראל. אבל לכאורה יש להקשות, שער הגלגולים כותב המערכו עליו השלום בהקדמה ד' דף ז' עמוד א', רב ששת, או ששת, תלוי איך אתה מדקד, היה גלגול בבא בן בוטה, מתלמידי שמאי הזקן, ולפי שאורדוס המלך ניכר את עיניו, בבא בתרא דף ד' עמוד א', הגמרא מספרת שמה על בבא בן בוטה, שאורדוס עקר לו את העיניים, לא משנה את סיפור, תפתחו שמה, וכיוון שביותו בבא בן בוטה, העיניים שלו היו עברות, בא בגלגול רב ששת, שגם הוא העיניים שלו עברות, והיה סגין האור. בכלל, קודם כל, לא מבין מה זה, מה הוא כותב פה. כי לפי כל מה שהסברנו לא ברור, אבל הוא לא חטא. יכול להיות שבבא בן בוטה חטא גלגול קודם. אז יכול להיות כשבבא בן בוטה חטא לפני מה שהוא היה לפני גלגול קודם בעיניים, לפי המדרגה שלו דקדקו איתו, כן? אז הוא חזר בגלגול, והוא חזר בגלגול בבא בן בוטה. ואז הוא היה עדיין עם עיניים בסדר. רק איתו דקדקו שכבר באותו גלגול הוא יסיים יפרת החוב שלו, הוציאו לו את העיניים. ועדיין לא הספיק לתקן, ונולד בתור רב ששת שהוא היה סגין האור. ככה כנראה צריך להסביר את זה. וזה מה שכותב הזוהר, על אח עיוור בא עיוור. כמו שהסברתי, בני אהרון כותב אות למד בית, רבי שמעון אגסי, והוא כותב דבר מקסים, והוא כותב מכאן משמע, כי מי שהיה בו מום גלגול ראשון, כגון חיבגר או סומה, כך יערה לו גלגול שני, והדבר פלא בעיניי. ככה הוא כותב. אז לפי מה שהסברנו, זה לא פלא. פלא זה משהו שהוא נפלא ממך. זה לא פלא. למה? כי אנחנו מדברים על זה שהוא לא הספיק לסיים אבון, כיוון שהוא לא הספיק לתקן אבון, אז ממנו הוא צריך להתגלגל עוד הפעם. רקנתי עליו השלום היה מרבותינו הראשונים, והיה מקובל קדמון, ובפרשת כי תישא הוא כותב ככה. אמרו קצת מחכמי הקבלה, כי העובר על מצוות העלייה לרגל, לא רוצה לעלות להר הבית, התגלגל בפיסח. אדם בלי רגליים, שהוא לא יוכל לעלות. כדי שיהיה פטור מן הראייה, כיוון שעבר הותרה לו, ואם קבלה נקבל. אז קודם כל אתם רואים שהוא לא, הוא לא סגור על הדבר הזה. אם קבלה נקבל. אם זה באמת קבלה, אנחנו מקבלים את זה. אבל אם זה סתם סברות, צריך לעיין בזה. ככה הוא מבין את זה. בכל מקרה, מכאן אנחנו מבינים למה תינוקות נולדים מומים, בר מינן, וכנראה שההורים שלהם צריכים לסבול את הצער הזה, כי מגלגלים זכות לזכאי וחובה לחייו, ובשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ב', יורה דעה, סימן י"ז, שם אני נשאלתי מאחד שהבן שלו נולד עם תסמונת דאון, לא עלינו, והוא לא רוצה לברך ברכת שהחיינו בברית מילה. לא רוצה לברך ברכת שהחיינו. הוא אומר, איך אני אברך שהחיינו והגיענו לזמן הזה? עדיף לא הייתי מגיע לזמן הזה. עכשיו, כל החיים הוא צריך לסבול איתו. וזה עוד תסמונת דאון, זה דבר קל, יש מומים הרבה יותר חמורים, בר מינן. אמר לי איזה רופא מילד אחד, הסיכוי שיהיה פגם בילד, מהרגע שהיא מתעברת, זה 50, ככה הוא כותב לי, 50 סיכויים, היינו, 50 פגמים יכולים להידפק בדרך, 50 בעיות יכולים להיווצר מהרגע שהיא מתעברת, הרגע שהיא יולדת. 50 בעיות. איזה פלא שהיא יולדת, היא צריכה לברך ברכת הגומל בשמחה ובטוב לבב. אין אישה יולדת עד שיורדת שערי מוות. לא סתם מביאה קורבן לבית המקדש כי נודרת שלא תתעבר יותר. נו, אז תראה מה זה. אז אני כתבתי שהוא צריך לברך שהחיינו, וברכת שהחיינו הולכת על מצוות הברית ולא על הילד. ואם קשה לו, אז שיברך על פרי חדש ויכוון. אבל זה העניין. בכל זה יוצא לנו שמי שהאיברים שלו סימטריים, אז הוא מהקדושה. מדבר סימטרי אמיתי, לא סימטרי ניתוחים פלסטיים. סימטרי אמיתי, לא חתיך, לא אמרנו, זה יוסף הצדיק, זה גם עוד בחינה, נדבר על זה, שאדם בוחר איך להיראות. חסד לאברהם, מעיין ד' נהר י' הוא כותב, אדם בוחר איך להיראות. אז אדם יבחר להיראות חתיך, להיראות טוב, למה שיבחר להיראות מכוער? הוא יודע שהוא כותב... למה הכנסת אותי לזה? הוא כותב שמורידים לו, זאת אומרת יש לך 100%, מורידים לך משם על האחוזים שאתה בא פה.
מורידים לך מהעולם הבא על חשבון האחוזים שאתה בא פה. וגם אם תהיה יפה מדי, אתה עוד פעם תרדוף אחרי נשים ונשים ירדפו אחריך, אז אתה מעדיף להיות בינוני, ולפעמים אתה מעדיף להיות מכוער, כדי שבכלל אתה לא תחטא, ואז גם מתחפר לך אבונות. בקיצור, הכל בא בשיקולים, זה לא סתם מבחר, זה לא עכשיו eBay, רבותיי, בוחר. זה לא eBay. טוב, בקיצור, תנו לי להשלים עוד דבר אחד, חכו במוסיוף, תנו לי להשלים עוד דבר אחד, ובזה נסיים. אם האיברים שלו סימטריים, אף סימטרי, אוזניים, הכל סימטרי, הוא מהקדושה. ואם הוא לא סימטרי, נכנסה שם סטרה אחרה והקמה אותו. לפי זה, תראו בזוהר, ככה כותב הזוהר, תיקוני הזוהר, תיקון עין דף קוף למד זין. בר נשדה, כל ציורים דילה באורך מישור, בן אדם שכל הפנים שלו באורך מישור, שיקלין בטקלה, שקולים במשקל, בדיוק עיניים סימטרים, בדיוק גבות, הכל סימטרי. יופי. אבל, זה מהקדושה. אבל, אי ציורין דילה באורך מישור, הכל סימטרי, אבל, זימנין סיפטן אינו נעבים, ונפקין מתיקונה דציורון דיוק עלין דאחרין, או אינו נרוקין, או אינו נקצרין, שם התיקון שלו. זאת אומרת, פתאום, הוא יפה, אבל איך נדפק, איזה שפתיים, אבות, יש לו שפתיים, ככה, הכל שופה, שופה, שואל מה. תראה מה זה. או שהוא יפה, אבל פתאום אף. איך, אם לא אף הזה, איזה יפה הוא היה. הוא בא לעולם בשביל לתקן משהו מאף. חרון אף, עצבים, חטטנות, לא משנה מה. אם הוא בא עם שפתיים אבות מדי, והכל סימטרי, אבל השפתיים, אתה רואה שזה over. זה מוגזם, זה כבר יותר, זה רואים שמשהו פה זה לא רגיל. שפתיים לא רגילות, או דקות מדי, או אבות מדי, או עקומות מדי, או נולד עם כזה, יש כאלה נולדים פה עם, איך קוראים את זה? שסע כזה, פה, נולד עם כזה, הכל בדין ובמשפט, בחסד ורחמים, שידע שהוא בא בשביל זה. שלא יבוא לי איזה אחד עם שפתיים כאלה אבות, עם חיוך גם יבוא, יגיד לי, הנה, אני הכל סימטרי. סימטרי, סימטרי, אבל כל שפה, וואה, וואה. אז רבותיי, שידע, כל אדם יודע שמשהו בגוף שלו, אם יש משהו שהוא מעבר, אז כמובן שצריך את זה לתקן. שבוע הבא בעזרת השם אנחנו נדבר על דיוקן הפנים, האם דיוקן הפנים נשאר מגלגול לגלגול אותו דיוקן, או שמה משתנה. חזק וברוך.